אז שלום, צהריים טובים, אם אפשר לומר כך בכלל. עוד שבוע מתחיל, והאלימות האדירה שישראל מפעילה כלפי פנים וחוץ לובשת מופעים כה רבים, עד שלעיתים קשה לדעת לאן להפנות את מבטנו. המפגש שלנו היום בעיניים על עזה מוקדש לאחד ממופעי העכשוויים של אלימות זו, חוק עונש המוות שנכנס לספר החוקים בישראל בשבוע שעבר. חוק עונש המוות מפרש את הזכות לחיים באופן גזעני, והשתתתו הוצאות להורג על פלסטינים בלבד. הוא מעגן צורה קיצונית של ריבונות בכך שהוא מחייב את ההליך השיפוטי להסתיים בגזר דין מוות. אך עוד לפני אישורו, הזכות לחיים הוקנתה בישראל באופן גזעני. בשטחים הכבושים מתבצעות הוצאות להורג תדיר, לרוב מבלי להיחקר או מבלי שהאחראים להן יעמדו לדין. ובגבולות 48 נרצחים פלסטינים מבלי שהמשטרה טורחת לפעול, ועל כך גם שמענו כאן בעיניים על עזה. כפי שכתב נועם הופשטטר במאמר שפורסם במקום הכי חם בגיהנום, לאחר אישור החוק, חוק הלאום קבע את המדרג וחוק עונש המוות קובע את היישום. ובכל זאת, עם אישור החוק, אנו עדות לשלב נוסף בהכשרת והחצנת הגזענות בישראל, ונדמה כי כל רסן הותר מעל הכוחנות וערלות הלב של המדינה. לכן את השבוע החלטנו לפתוח בשיחה עם פרופסור רון דודאי מהמחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטת בן גוריון, שהיה חוקר עמית ביחידה לחקר עונש המוות באוניברסיטת אוקספורד, ושמחקרו עוסק בענישה ובניתוח השיח על עונש המוות בישראל. רון ישוחח איתנו על משמעות החוק, השלכותיו ועל האפשרויות להמשיך ולהיאבק בו. כרגיל, רון ידבר במשך 8 דקות, ושאר המפגש שלנו יוקדש לדיון. אתן מוזמנות לכתוב את השאלות בצ'אט במהלך ההרצאה. תודה רבה לך, רון, שהצטרפת אלינו היום, and the floor is yours. אוקיי, תודה, צהריים טובים. תודה שהגעתם בימים טרופים אלו לנושא, לשמוע על הנושא הזה. אז במסגרת 8 הדקות הראשונות אני רוצה בעצם, אני מניח שכולם פה יודעות ויודעים שחוק עונש המוות עבר בשבוע שעבר, אבל אולי עם כל ההצפה של החדשות הרעות לא בדיוק עומדים על זה, אז אני רוצה בעצם להציג מה קרה, למה זה חשוב ומה אפשר לעשות, איך המאבק ממשיך. אני חושב שהתמונה הזאת של בן גביר מנסה לפתוח בקבוק שמפניה, הוא לא הצליח בסוף אגב. אני חושב שהתמונה הזאת תלווה את ספרי ההיסטוריה של התקופה הזאת, אבל אני חושב שעדיין לא ברור מה היא תסמל, ושהתקופה הקרובה תגבש את המסגור של הרגע הזה. אז מה בעצם קרה? חוק עונש המוות 2026 שעבר ביום שני לפני שבוע בדיוק בעצם עושה 2 דברים. הדבר הראשון, הוא מכניס עבירה חדשה לחוק העונשין הישראלי, לראשונה מאז שעונש המוות לרצח בוטל בישראל ב-1954, הוא מכניס לחוק העונשין עבירה חדשה של רצח בנסיבות של טרור, זה סעיף קטן 10א, כאשר מישהו גורם בכוונה למותו של אדם, מתוך מטרה לשלול את קיומה של מדינת ישראל. עונש המוות הוא כאן עונש אפשרי, או עונש מוות או מאסר עולם, אז זה דבר אחד, עבירה חדשה בחוק העונשין הישראלי. הדבר השני, ולדעתי היותר חשוב אפילו שהחוק הזה עושה, הוא ביחס לבתי המשפט הצבאיים בשטחים. כמו שחלק, אבל לא כולם יודעים, בעצם עונש המוות הוא כבר סנקציה אפשרית תיאורטית בבתי המשפט הצבאיים בשטחים, אבל הוא אף פעם לא הופעל, ובעצם מה שהחוק הזה עושה, זה לשנות את המרכיבים שגרמו לזה שעד כה זה לא הופעל. הדבר הראשון המאוד חשוב שהחוק עושה, הוא להפוך את עונש המוות בעצם לעונש חובה, לעונש מנדטורי, עם איזושהי כוכבית קטנה שהוסיפו בסוף איזשהו מסלול מילוט שהשופטים בנסיבות מיוחדות יכולים לא להטיל את עונש המוות, אבל בגדול זו ברירת המחדל, זה עונש חובה. ובנוסף החוק מבטל שורה של שסתומי ביטחון שמנעו את הטלת עונש המוות עד כה. גם אם התביעה לא מבקשת או אפילו מתנגדת לעונש מוות, יש להטיל. גזר הדין לא צריך להיות פה אחד, אלא מספיק רוב של השופטים. עד כה היה צריך ששופטי בית המשפט הצבאי, בשביל להטיל עונש מוות צריך 3 שיהיו
בדרגת סגן אלוף לפחות, זה מבטל גם את זה. ומשהו מאוד מאוד חשוב וחריג, יש פה איסור על חנינה או המתקת עונש על ידי הרמטכ"ל, זה סופר חריג בכל קנה מידה בינלאומי על זמני. בנוסף, עונש המוות יהיה בתלייה, ויש חובה לקיים את ההוצאה להורג 90 יום לאחר הטלת גזר הדין הסופי. בתור מי שבין השאר חוקר את עונש המוות בעולם ובאופן השוואתי, זה חוק שהוא קיצוני והוא חריג גם על רקע כל מה שקורה בעולם וגם על רקע היסטוריה של עשרות השנים, אפילו מאות השנים האחרונות, זה סופר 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 חריג. אם כתרגיל לסטודנטים הייתי אומר תכתבו 1,000 מילה שמפרות כמה שיותר נורמות מהמשפט הבינלאומי, ככה זה ייראה. אז זה החוק שעבר, אני רק אגיד שבנוסף יש חוק, החוק הזה לא יכול לחול על חשודים בביצוע הטבח בשביעי באוקטובר. יש חוק אחר שמפלס את דרכו בכנסת להקמת טריבונל או בית דין מיוחד לחשודים בביצוע השביעי באוקטובר, שגם שם כנראה יהיה עונש מוות, אבל זה חוק שעוד מפלס את דרכו ואפשר לדבר עליו. אז זה מה שקרה. החוק בסופו של דבר הרב עבר ב-62 בעד מול 48 נגד, ואני עוד אדבר על זה בסוף, אבל בקריאה הראשונה החוק עבר ב-39 נגד 11. אז 48 נגד זה משהו שלא דווקא ציפינו לו, ואני עוד אדבר על זה. למה בכלל צריך לעשות מזה עניין? זו שאלה שעולה, ואני חושב שהרבה אנשים, על רקע כל הדברים שמדברים עליהם בעיניים על עזה בשנה האחרונה, 70,000 הרוגים לפחות וכל השאר, אז יש הרבה שתוהים למה בעצם עושים כזה עניין מעונש המוות, ואפילו כמה מחברותיי וחבריי רדיקלים לכאורה, ככה אומרים למה לעשות מזה עניין, זה להפך, זה רק משרת את ההסברה של ישראל, וגם בלי עונש המוות יש הוצאות להורג ללא משפט וכדומה. אני חושב שזה טעות להתייחס לזה כך, הנקודה היא לא כמה אנשים בהכרח יוצאו להורג בגלל החוק הזה, השאלה היא מה הוא מסמל, והשאלה למה היה כל כך חשוב לבן גביר ועוזריו להעביר את החוק הזה. וכמו בכל מקום בעולם, חוק עונש המוות מסמל את הכוח המוחלט של המדינה, את הכוח להרוג מי שלא מהווה יותר איום, ובהקשר הישראלי זה מסמל באופן סופי את המעבר מיורים ובוכים לתולים וצוחקים. זה הסרת המסכות האחרונה, זה הוויתור האחרון על הצביעות שעוד הגנה עלינו, על הרסנים, ואני חושב שאפשר, סליחה שאני הורס לכם את שארית מצב הרוח, אבל תנסו לדמיין מה יקרה לקראת ההוצאה להורג הראשונה. תנסו לדמיין את הראיונות החסויים עם התליין שייבחר, את הסרטון שבטוח בסופו של דבר יוברח, שמישהו יצלם את ההוצאה להורג בסמארטפון, את כל הקרקס הנוראי שיהיה מסביב לזה, וככה נבין, אני חושב, למה זה חשוב. ומצד שני, אם נצליח לעצור את עונש המוות, אני חושב שזה יסמל סוף סוף חזרה לעולם שיש בו איזה שהם גבולות, איזה שהם מחסומים, איזה שהם חוקים. אם בערך שעה אחרי שהחוק עבר הוגשו כבר שתי עתירות לבג"ץ, אחת של קואליציה של ארגונים עם עדאלה ועבד נגד עינויים, רעלה ועוד כמה ארגונים וחברי כנסת. אני וקולגה מאוקספורד תרמנו חוות דעת לעתירה הזאת. הוגשה במקביל עוד עתירה של האגודה, היום בבוקר הוגשה עוד עתירה של חבר הכנסת גלעד קריב יחד עם זולת וכל רבני לזכויות אדם. יחד עם זאת, זו אגב הייתה התגובה הראשונה של בית המשפט העליון לאתגר, זה סך ההחלטה, זה לא ערוך, זו סך ההחלטה. אני חושב שצריך להמשיך באפיק הזה, אבל אני חושב האמונה שבג"ץ יציל אותנו מהסיפור הזה היא לא ריאלית, ולהפך יש נרטיב שחלק מראשי המדינה מנסים ככה להדליף, במיוחד ביחס לביקורת מהעולם, שאל תיקחו את זה ברצינות, בג"ץ יעצור את זה, אני חושב שלא צריך ליפול לפח הזה. מה שאנחנו רואים לעומת זאת בשבוע האחרון זה תגובה מאוד מאוד חזקה, חבל שקצת מאוחרת, אבל תגובה מאוד מאוד חזקה
מצד אומות העולם, במיוחד באירופה, במיוחד ביחס למשהו בעצם הנשק האולטימטיבי, שזה השעיה של ישראל מהסכם האסוציאציה עם האיחוד האירופי, הסכם הסחר, שזה אולי הנשק הכי משמעותי שיש, וכבר קבוצת הפרלמנטרים, קבוצת השמאל, הסוציאליסטים והירוקים, מתייחסת לזה כמעין כטיפינג פוינט שנייה. אז בתוך כל מה שקורה, אני רק אסיים, אני חושב שיש 3 סיבות לאופטימיות זהירה, או בתוך כל בתוך כל החרא הזה 3 סיבות, 3 חדשות קצת טובות. האחת, כמו שאמרתי, שההצבעה בסופו של דבר הייתה הרבה יותר אדוקה ממה שציפינו או חששנו. יאיר לפיד, בני גנץ ודומיהם לא דיברו לכאן או לכאן על עונש המוות עד השנייה האחרונה. היה חשש שהם לא יגיעו פשוט להצבעה, הם בסוף כולם הצביעו נגד, ואני חושב שזה מאוד משמעותי. אני לא זוכר משהו בשנתיים 3 האחרונות של לפיד וגנץ הצביעו נגד מדיניות ביטחונית נגד פלסטינים של הממשלה. אני חושב שהם כן, בסופו של דבר, לא יודע, אם זה באמת היה החלטה של הרגע האחרון, אבל זה שהם בסופו של דבר הגיעו ושההצבעה הייתה אדוקה יותר זה סימן טוב. הנקודה השנייה, לפחות בפרשנות שלי, אני קורא די הרבה בנושא בימים האחרונים, בן גביר וחבריו באיזושהי אורגזמה מכל זה כמצופה, אבל סך הכל בפרשנות המיינסטרימית הזאת, אני חושב שיש מסגור של החוק הזה כצעד יותר מדי, כמשהו מסוכן, כמשהו, זה עדיין לא מתקבע כמיינסטרים. יש איזושהי תחושה, חלקת סינדר, אבל יש גם איזשהו זעזוע אותנטי שלפחות אני קורא בזה. בתוך זה. והעניין השלישי הוא באמת התגובה ממדינות העולם, האיחוד האירופי, ממועצת אירופה, ואני חושב ששוב, קל להיות ציניים ולהגיד אם לא עשיתם כלום על עזה, למה שתעשו עכשיו משהו על חוק עונש המוות, אבל אני חושב שחוק עונש המוות הוא קל יותר לגינוי מאשר דברים אחרים, אין פה שום הצדקה ביטחונית, יש פה ממש אצבע משולשת מובהקת וברורה שממשלת וכנסת ישראל מכוונים לעולם, התעלמות מוחלטת מבקשות שהיו גם מאחורי הקלעים, סעיפים שהם פשוט הפרה מוחלטת של אמנת ז'נבה באופן המסודר הברור ביותר, ובחקיקה, לא במדיניות, בחקיקה רשמית ומוצהרת, ואני חושב שכמו שהכותרת של ההצהרה שהראיתי קודם, זה יכול להיות איזשהו טיפינג פוינט מבחינת הלחץ האירופאי, ובתסריט אופטימי שאני לא יודע לחזות את סיכויי התגשמותו, אבל בתסריט אופטימי זה יכולה להיות איזושהי נקודה ארכימדית שממנה ההתנגדות, גם מצד היאיר לפידים, גם מצד האיחוד האירופי וגם מצד אחרים בחברה הישראלית, ברגע שנסמן איזשהו מחסום, איזשהו קו אדום, יכול להיות שמתוך זה נוכל לבנות התנגדות רחבה יותר למדיניות, ובתוך זה גם, אני רק אסיים בהרבה הערכה להרבה אנשים, נועם הופשטטר שהזכרת בתחילת דברייך ליאור, שהיה מהמרכזים של הפעילות כנגד עונש המוות, והרבה מאוד ארגונים ופעילות ופעילים שהיו מעורבים בזה בתנאים מאוד מאוד קשים, אז אני רוצה רק להביע את הערכה שלי להתגייסות של כולם ולקוות שהיא תמשיך. תודה. תודה רבה רון. יש לנו כבר כמה שאלות בצ'אט, אז אנחנו פשוט נפתח את הדיון. השאלה הראשונה נוגעת לאמנת ז'נבה, ואם אתה יכול לפרט קצת כיצד זה מנוגד לאמנת ז'נבה. אוקיי, אמנת ז'נבה לא אוסרת על גזר דין מוות, אבל היא מתנה כמה מרכיבים משפטיים מאוד ספציפיים. אז יש נגיד סעיף ספציפי באמנת ז'נבה הרביעי, סעיף 75, שאומר שהוצאה להורג יכולה להיות לפחות חצי שנה אחרי גזר דין סופי, וחייבת להיות אפשרות לבקש חנינה או להמתיק את העונש. אז החקיקה פשוט באופן מובהק ומוחלט, ובמהלך הדיונים בוועדת הכנסת, היועצים המשפטיים של ועדת הכנסת
שחלקם הם לאו דווקא הומניסטים גדולים, הם פשוט אמרו, זה הפרה בוטה ומוחלטת, פשוט למה לכם לעשות את זה, פשוט תשנו רגע, והוחלט להשאיר את זה בחוק. באופן רחב יותר, הוצאה להורג שלא לאחר משפט הוגן יכולה להוות פשע מלחמה. יש משהו, מה שנקרא סעיף 3 המשותף של אמנות ז'נבה, שהוא ככה ממש הקור, הליבה של חוקי המלחמה, וזה אחד מהדברים שאסור לעשות, כך שאני חושב, צריך לראות את הפרטים, אני חושב שכרגע לפי לשון החוק, סביר שהוצאה להורג בהתבסס על החוק הקיים תחשב כפשע מלחמה. זאת אומרת, לא רק כהפרה של המשפט הבינלאומי, אלא כפשע מלחמה, לא רק על פי אמנת ה-ICC, אלא על פי אמנות המשפט ההומניטרי המנהגי. וחבר הכנסת גלעד קריב, שהיה מאוד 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 פעיל במאבק, בשלב מסוים הוא הגיש 1,000 הסתייגויות לנוסח החוק, ממש 1,000, מסמך מאוד מאחד עד 1,000. אז הוא גם התריע לגבי האופן שבו הוצאה להורג מתוקף החוק יכולה להוות פשע מלחמה. אז באמת אפרופו התיאור הזה שהצגת של זעזוע מקיצוניות החוק, נעמה שואלת איזה מהלך פוליטי של נסיגה מהחוק הזה אפשרי לדעתך? אז שוב, כמו תמיד יש כמה אפשרויות. הממשלה הנוכחית נראה כמה זמן היא תחזיק וכדומה, אבל אפשרות אחת היא שההתדיינות בבג"ץ תימרח, ואם יוצא צו או המדינה לא תתנגד להוצאת צו ביניים וכדומה, זה יכול פשוט למרוח את זה. לטווח ארוך אני חושב או לטווח בינוני לפחות, הדבר היחידי שאפשר יהיה לעשות זה לבטל את החוק הזה. אני חושב, התחייבות של הממשלה נניח לא להפעיל את החוק, אבל להשאיר את החוק בספר החוקים, אני חושב תהיה משהו מאוד מאוד מסוכן לטווח יותר מיידי. אני חושב שיאיר לפיד ובני גנץ וכל מי שהצביע נגד החוק, צריכים להתחייב לבטל את החוק, אם וכאשר הם ירכיבו את הקואליציה הבאה, ואני חושב שצריך לדרוש מהם לעשות את זה, וזה בסופו של דבר, הפתרון היחידי הוא לבטל את החוק. להשאיר אותו ולהגיד, לא נשתמש פה, זה יהיה פתרון מאוד רע. אז לטווח הקצר אנחנו צריכים להימנע ממצב שבו יש הוצאה להורג, אבל לטווח הטיפה רחב יותר, צריך שהממשלה הבאה, אם וכאשר היא תהיה, פשוט תבטל את החוק. ולכן זה גם חשוב ששוב, זה היה 62-48 ולא 80-20 כמו שחששנו בשלב מסוים. אז כל מי שהצביע נגד החוק, יש לו לגיטימציה לבטל אותו במושב הבא של הכנסת. אז בהקשר הזה אולי אתה מוכן לחזור על הטענה הזאת שלך, אודות הצביעות שהגנה עלינו, ואולי גם על העובדה שהחוק לא הופעל בבתי הדין הצבאיים, ואולי קצת לדבר איתנו על זה. אוקיי, אז אני אנסה לקצר, אבל כבר באוקטובר 67 הממשלה דאז החליטה שהמדיניות תהיה לא לבקש את עונש המוות בבתי המשפט הצבאיים. הסיבה הייתה, היו לזה שתי סיבות עיקריות, הראשונה תדמית ישראל בעולם, והשנייה שמערכת הביטחון, הצבא והשב"כ, כולם התנגדו באופן נחרץ לעונש המוות, הם אמרו שזה לא ירתיע אף אחד וזה רק יעשה אסקלציה. ובעצם מאז 67 ועד היום זו המדיניות, תובעים צבאיים מקבלים בעצם פקודה לא לבקש את עונש המוות. בכמה מקרים שזה כמעט קרה, אז זה לא היה פה אחד, או לא היו 3 סגני האלופים, או הרמטכ"ל המתיק את העונש. זו בעצם המדיניות עד עכשיו, וזה מה שהחוק מבקש לשנות. לגבי טענת הצביעות, שוב, זו טענה רחבה יותר, אבל אני חושב שהאתוס הזה של יורים ובוכים והצבא המוסרי בעולם, ומה שנשאר מהאתוסים האלה כרגע, ברור שזו צביעות, ברור שזה מאוס, אבל זה כן משמש כאיזשהו שסתום ביטחון. באופן כללי,
מג'ורג' אורוול וקדימה אנחנו רואים, והרבה מהמאבק הבינלאומי לזכויות האדם בנוי על הרעיון הזה של צביעות, של ממשלות אומרות אנחנו כמובן שאנחנו מקיימים את אמנות ז'נבה, בפועל הם לא עושים את זה, אבל זה נותן לנו איזשהו leverage, זה נותן לנו איזושהי נקודת אחיזה. אפילו שמישהו אומר אני לא גזעני אבל והוא בעצם גזעני, אז זה כן משמש איזשהו leverage, איזושהי נקודת כניסה. היום בעידן של הפוסט שיים עם טראמפ ופוטין ובן גביר וכל מה שקורה, הם לא צבועים, הם לא צבועים. הם באים עם הדגל תלייה על עם הסיכה וכל זה, ודווקא הסרת המסכות הזאת והיעדר הצביעות הוא מסוכן יותר, כי אז אין לך leverage. בעידן הקודם, החוק הזה הוא כמובן גם גזעני באופן מוחלט ומוצהר. בעידן הקודם הממשלה הייתה אומרת, כמובן שאנחנו לא גזענים, ואז היה משהו לעבוד. לימון סון הר מלך ופוגל והחברים האלה, הם אומרים במפורש, זה לא יחול על יהודי. לימון סון הר מלך אמרה ששאלו אותה, אין כזה דבר טרוריסט יהודי. היא לא צבועה, אבל אז אנחנו מאבדים את ה-leverage הזה, ואני חושב שהסיבה שבן גביר והבן גביריזם מושקע כל כך במשך שנים בעונש המוות, זה בדיוק כי זה מאפשר, הוא מחייב את כולנו כחברה להסיר את המסכות. זאת אומרת, בפרשת אלאור עזריה, שנראית היום נוסטלגית כמעט, הרי הוא צוטט לכאורה כמי שאמר למחבל הגיע למות, אבל אחרי זה בבית המשפט היה את הדיון, חשבתי שהוא מסוכן, חשבתי שהייתה לו חגורת נפץ וכל זה. וזה המיקרוקוסמוס של כל הדיון הישראלי, אוקיי? עכשיו, הצביעות הישנה מחייבת אותנו עוד להשתמש בעולם הזה של תירוצים וחקירות וכל זה. עונש המוות בא לשים על השולחן ולהגיד למחבל מגיע למות, לערבי מגיע למות, אנחנו לא נסתתר, ולהפך אנחנו ניכנס, האובססיה שלהם עם התלייה, היא בכובע המחקרי שלי היא מרתקת. הם הולכים עם הסיכות הזאת של עמוד התלייה, הם עושים דיונים על עובי החבל, היו דיונים בוועדת הכנסת על החבל, אובססיביים עם התליין. בן גביר הצטלם במוזיאון המחתרות בירושלים בגרדום, הגרדום שהוציאו בו להורג חברי אצ"ל, אז כאילו בפנטזיה שהוא יוצר הוא בעצם בריטי שמוציא להורג אנשי אצ"ל, זה ביזארי ברמות, אבל האובססיה הזאת עם חבל התלייה ועם הפרטים האלה, ואם אתם מסתכלים בנוסח החוק, הם כותבים שהשופט, נשיא בית המשפט המחוזי, יהיה חייב להיות בחדר שבו תולים. הם מחייבים את השופטים להיות בחדר שבו תולים. אז האובססיה הזאת היא גם מלמדת אותנו, אני חושב, על הלך הרוח שזה מייצג, ושוב, לא צריך להיות נוסטלגי לעולם היורים ובוכים, אבל צריך להבין את המשמעות של עונש המוות ביחס לעולם הזה. תודה. הזמן שלנו תם למעשה, אבל אם אתה מסכים אולי ניקח עוד שתי שאלות אחרונות, ואם אתה יכול להשיב, אז אם אנחנו כבר בעולם של התרחישים והסצנריו הדוחים והנוראים האלה, יש כאן שאלה של זיו, מתי עלול להיגזר עונש המוות במקרה המוקדם ביותר? האם העובדה שזה נידון בבג"ץ עוצר את יישום החוק או שלא? בשלב הזה לא, אבל החוק הזה הוא לא רטרואקטיבי. זאת אומרת, כרגע החוק שעבר יכול לחול רק לגבי מעשי רצח שחלילה התבצעו מעכשיו והלאה. זאת אומרת, אפילו אם מישהו ביצע מעשי רצח לפני חודש ונתפס היום, זה לא יכול לחול עליו, זה יכול רק לחול קדימה. כרגע בג"ץ לא הקפיא את יישום החוק, אבל יכול להיות שזה יקרה. אגב, זה לא כזה חריג, כי בג"ץ מוציא צווי ביניים על מדיניות, אבל לגבי חקיקה, כל עוד לא התגברה תגובת המדינה, זה לא חריג שבג"ץ, הלוואי שהוא היה מקפיא, אבל זה לא כזה חריג. עדיין משפטים אורכים זמן, אז אני לא חושב שנראה הוצאה להורג בשבוע הבא, אבל ככל שהם יהיו מושקעים בזה, בעיקרון זה יכול להיות מהר, ושוב, בג"ץ יכול לעכב את זה, אבל לא בהכרח, לא לבנות על זה. אז השאלה האחרונה, שאלתה של איילת, אם אתה יכול לדבר על שיח הנקמה, שיח שכמובן הפך להיות מאוד מרכזי מאז 7 באוקטובר, ומרכזי גם לחוק הזה. אז אני חושב ששוב, עונש המוות, חוק עונש המוות, ואם
לרוע מזלי, כחלק גם מהמחקר וגם מהאקטיביזם, עקבתי אחרי השיח בוועדה ומסביב לזה, הוא בעצם בא למסד באופן רשמי ומוחלט את שיח הנקמה. זו הקריאה שלי, וגם בדיונים בכנסת שפורמלית החוק הוצדק בנימוקים של הרתעה, אז הרבה מחברי הכנסת אמרו, אנחנו לא צריכים לפחד מלדבר על נקמה. זאת אומרת, זה ממש מופיע בפרוטוקולים של הוועדות, וזה שם את הדברים על השולחן. זה לא מתחבא מאחורי צורך ביטחוני והגנה עצמית וכדומה. לכן זה מסוכן, אבל אני חושב שלכן זה מעורר גם את ההתנגדות הזאת. כי אני חושב ששוב, אני לא מתיימר להבין את הפסיכולוגיה של בני גנץ או יאיר לפיד, אבל אני חושב שלאתוס הזה עונש המוות בעצם מסמל את המוטציה שהגענו אליה, ולכן הוא מפחיד אותם, ולכן אני חושב שדווקא מתוך הנקודה הקיצונית הזאת, והסרת המסכות והמבט במראה, סליחה על כל המטאפורות הקלישאיות האלה, אבל דווקא מתוך הרגע הזה יכול להיות שתתחיל איזושהי תגובת נגד שבאה ואומרת, רגע, בעצם לקחת בן אדם שכבר לא מסוכן, לקשור לו את הידיים ואת הרגליים ולשים לו חבל תלייה על הראש ולצלם את זה ולחגוג מזה, זה לא מי שאנחנו, אוקיי? זה לא מי שאנחנו רוצים להיות. עונש המוות הוא גם אנטי-מיליטריסטי, אוקיי? זה לא משהו צבאי, זה משהו בעצם שהוא אנטי-מיליטריסטי, בדיוק כי הוא שם את הנקמה ולא את הדברים ובוכים, ויכול להיות שזה יעורר איזושהי ריאקציה שמתוכה נוכל לבנות ריאקציה רחבה יותר לשיח הנקמה. אולי. תודה רבה אהרון על התמונה המייאשת, המדכאת, אבל גם על המאבק המתמשך ועל כך שסרטטת לנו קווים אפשריים לפעולה, ואכן נמשיך להיאבק בחוק המזעזע הזה, ונקווה שאכן הדרך לא נוכל להגיע נמוך יותר מכפי שהגענו. אז שוב תודה רבה לך, תודה לכולכם שהצטרפתם. יש פה לינק למדיה החברתית שלנו, אתם מוזמנים לעקוב אחרינו באינסטגרם, בפייסבוק, בוואטסאפ, ולקבל עדכונים על מפגשים עתידיים. נתראה כאן ביום חמישי, שמרו על עצמכם, ותודה, להתראות. תודה. תודה רבה רון.